ירדן, הבנו שאת נוהגת, אבל שהאוטו עומד, אפשר לצאת ממנו. אה? יאללה, נו. עברתי את הגשר. עברת את הגשר. אבא, די, אבא זה החלק המשחק, מה הוא עושה? די, לא, די, אבא, לא! בטח. בוא'נה, אתה הורסת לי את המיקרופון. אבא, לאט, אבא! לא, חכי, תדבר איתה אחר כך. מה, לא, אם אנחנו ניפול, שאמא תשמע. לא. להציל אותנו. אבא. תצלם את הגופות של אלה שנפלו. די, נו. זה לא מצחיק. אתה הולך ירון? בחדר? אתה נכנס דרך החלון? שמאוד חשוב שתדעו על הגמלים. קודם כל, כפי שאתם שמים לב, הם מאוד רגועים. חשוב מאוד שגם אתם תהיו ככה. לא לצעוק, לא לדבר חזק, לא לרוץ ליד הגמלים, לא להחליט פתאום שאתם עולים ראשונים ולרוץ אליהם. אוקיי? תישארו רגועים וככה גם הגמלים יהיו. זה מאוד חשוב. עכשיו, אנחנו עולים על הגמלים כל פעם בזוגות, כל זוג עולה ביחד. תגיד, יש מתי שהוא בא לתת לי? מותר לי לעלות עכשיו? לא, אין מקום. יש אצל אני לא עולה על יותר טוב. עכשיו הוא רוצה על גמל, עלה לי גם. מאיה? לא, הוא יושב. זה מצולם? כן. זה מנורא. מה יש לך להגיד? אמא, היה לי מאוד כיף. תודה רבה שהצאת אותי, שהכרחת אותי לצאת. הדותים שלי זה מסתדר. אנחנו במין נזולה מעורה. אני עכשיו הולכת... לאן את הולכת עכשיו? למקלחת, שאני צריכה לחצות את כל החולות, נכנסים לביתן, עם מקלחות, 6 מקלחות, חוזרים עם כל העפר והאבק, ונכנסים משם למזרן. העיקר שתהני. זה כיף היה. מה קורה? זה הגנרטור הזה.
שלום, יש וידאו? שלום, כן, שקד, מה קורה? אני לא במצב טוב. את הולכת? תביאי מפקלח. עם מי את הולכת? עם סתיו ומאיה. טוב, היא הולכת, שלא תברח לך. בוקר טוב. בוקר טוב, אורן. מה? בוקר טוב. למה ירון קו אחרון? מה בנית, ירון? מה בנית? מה שאתה בנית כמו השנייה. זה שקרנים, אתם רוצים, לא, בואו לא נלך לישון, ישבתם כאן, שתכף מדברים. והקרבים, והלבשים, והנמלי דם. יאללה. לכולם, אני אייל. אני אעשה לכם פה איזה סיבוב היכרות קצר של אזור בארותיים, מזוז. יש פה שתי בארות עתיקות שנקראות באר משה ובאר אהרון, שזאת באר משה. באר אהרון, אנחנו נגיע אליה אחר כך, לא רואים אותה כמו את זאת, כי עליה בנו באר מודרנית, שאתם רואים את המבנה הלבן שם עם גדר. מקורה? כן, זה באר ששואבת עד היום, שפשוט מעמיקה ומעמיקה, אז כבר לא בעומקים האלה, הכפר כאילו ירד. בפירושים האלה נמצאו עדויות של חקלאים שחיו פה לפני 1500. די, זו נקודה את המקרים הקשים האלה. 50 קילומטר עבר. כן, זה אנחנו שומעים כל טיול. למה האחרונים תמיד בסוף? האחרונים לא יכולים שלי. הבית שלנו גם, זה פה בעצם הבית שלנו. התחיל מקרוון קונטיינר כזה שהיה של עלייה. מה שקצת נעלם בתוך כל המבנה פה. הוא עדיין בפנים אבל? כן. זה עדיין הקונטיינר. זה הקונטיינר? מהפינה פה עד לפינה. איזה קטע. מה אתם עושים פה? מה אתם עושים? עושה בבית גם כן עוזרת לאמא בבצק? עוגות וזה?